פעמיים בשבוע בכל מזג אוויר יגל בדרך אל הים. מדובר בפעילות שהיא חלק מתוכנית הלימודים שלו. הוא משתתף עם נערים רבים בפרויקט זיו נעורים. עמותה שעיקרה מניעת נשירה של נוער בסיכון מבית הספר באמצעות פעילות ימית. על קיר בדרך אל הים, רשם שמי שלא גולש לא קיים. נכנס למים וחיכה לגל שיקח אותו רחוק מכאן. 20,000 ילדים נושרים בכל שנה ממערכת החינוך. לכולם לקויות למידה, בעיות משמעת, קשיים רגשיים וקשיי הסתגלות. רגע לפני שהם עלולים להידרדר למקומות שליליים, כמה מהם זוכים להגיע לזיו נעורים. זה בני נוער שעומדים בפני סכנת נשירה ממוסדות החינוך שהם נמצאים בהם כרגע, וחלק מהפעילות שלנו זה בעצם לבוא, לעשות העצמה אישית, לבוא, להטמיע בהם ערכים גם לחיים וגם כבני אדם. זה עובד? בינתיים כן. דגל שלך זה לא בקיים. רצו להעיף אותי מהלימודים וכמעט ולא למדתי, והיום אני לומד וכותב ועושה בגרות. אתה צריך להיכנס לים, לגלוש, להיות גולש בשביל להבין מה זה השינוי הזה. אני יכול להסביר את זה כאילו במילים פשוטות איך זה השינוי הזה מתבטא. כשאני גולש ושאני על הגלים שלי ושאני בכיף שלי, זה מנקה אותי עם כל המחשבות. אני ראש שקט, כיף לי, ואני גולש. כבר 12 שנים מצליח הפרויקט הזה ליצור את אותו שינוי אצל הנערים. מתחושה שהם לא טובים די הצורך ותדמית של כישלון אישי, הם מגיעים למקום שבו מתחילים להאמין בהם וביכולות שלהם. 400 בני נוער עוברים כאן בכל שנה, והעמותה רושמת 95% הצלחה. מה יש בים שעוזר לעבוד עם הנערים? הים נותן פידבק מיידי. כל טעות שאתה עושה, אתה מיד מרגיש את זה ואתה לא צריך אף אחד שיעיר או שייתן ליטוף. הים עושה את זה בשבילנו. נכנסת לא נכון במצב מסוים אתה תתהפך, במצב אחר אתה תצליח פשוט לעבור את הים. הם באים לפה והם שמים את החליפות ואת כל ההכנה והם נכנסים למים. זה משהו שרובם לא חווים בכלל חוויית הצלחה בחיים שלהם. לבוא ואפילו להצליח לעשות את זה ולצאת את זה תחושה שהיא מטורפת. כ-20 לוחמי שייטת הגיעו היום לפעילות עם החניכים. את העמותה הקימו יוצאי שייטת לזכרו של חברם זיו לוי שנפל בעת מילוי תפקידו. נעשה כל מיני תחרויות בין הקבוצות. הכוונה היא לשלב אתכם, הלוחמים, יחד עם הנערים שלנו. ראשון, שני, שלישי. נערים שעד לא מזמן לא חשבו להתגייס לצבא פוגשים לוחמי עילית. מבחינתם מדובר בגיבורי על אמיתיים שאפשר להריץ. בשביל הלוחמים זו הזדמנות טובה להעניק לחברה וגם לעצמם. המפגש הזה והמפגש האישי הזה שעושים איתם, הפעילות המשותפת, שילד מסתרך מאחור ובא איזה איש שייטת, מרים אותו, לוקח אותו ומקפיץ אותו קדימה ועוזר לו, מבחינתו זה מפגש הוא אדיר. אנחנו עושים המון פעילות ולפעמים נורא קל לשכוח למה אנחנו עושים אותה. ונורא קל להיכנס לסחרור הזה של המאמץ ושל ההשקעה ושל האינטנסיביות ולבוא לכאן, לעצור רגע את כל מה שאנחנו עושים לאיזה כמה שעות ולבוא לכאן ולעבוד עם הילדים ולתת קצת מעצמנו וטיפה להיזכר במה אנחנו עושים ולמה אנחנו עושים את זה ולמה כל כך קשה לנו ולמה כל כך אנחנו מתאמצים. זה נותן לנו הרבה מאוד. תגיד, זה יום כיף מבחינתך או יום עבודה? גם וגם. כן? גם חלק מהנערים יותר נוגעים לך? זה כמו לשאול איזה מהילדים יותר אוהבת. המנהל ארז וקנין הוא גם הרוח החיה מאחורי הפעילות השוטפת. יש פה אווירה שאם תסתכל על המדריכים, לא כל מדריך מחזיק. כן? המדריכים שמגיעים לפה לא יכולים להגיע לפה בשביל כסף. זה לא... הם מגיעים לפה כי הם רוצים משהו טיפה מעבר. תראה, בסוף גם אשתי עובדת. כנראה שאני מאמין מספיק במה שאני עושה. אשתך? היא מחפשת את המדריכה הכי יפה בחוף. טוב. נכון?
קרה בחוץ לראות ברד, אנחנו במים. צריך לדעת עם מי להתחתן. כן? עוד עלינו. יאללה, שני. יאללה, ביי. יש הזדהות עמוקה מאוד, כשאני הגעתי לא ידעתי את שפת העברית. הגעתי וידעתי רק צרפתית. ההתאקלמות שלי ביסודי הייתה מאוד בעייתית, מאוד קשה. אני זוכר מאוד את התסכול שלי, כשאתה מנסה להתמודד עם קשיי שפה, מנסה להתמודד עם קשיים של השתלבות בתוך חברה סגורה, שמאוד קשה להיכנס אליה, קשיים בלימודים. ודרך כל הקשיים האלה אתה מבין מהר מאוד מה הילדים האחרים חווים ועוברים בשנים האחרונות. זה נותן לך המון מוטיבציה לבוא ולעזור לאותם נערים ולהחזיר לחברה בחזרה דרך הלימוד האישי שאתה עברת אותו בתחום שלך. לפני שבוע בערך הלכתי לבית ספר הקודם שלי שכמעט עפתי משם, והמורה שלי שמעה מהמורה שלי שאני הולך לעשות בגרות והיא שמחה ותמיד אמרה שלא יצא ממני כלום, ובסוף יצא ממני והמועדון הזה שינה אותי. הייתה פעם שלא רצית ללכת לפעילות הזאת בים? לא היה. אין מצב כזה? לא היה דבר כזה, כי אם רוצים להשיג לי מיגל משהו, אומרים לו, אתה לא הולך לזיו נעורים. זה העונש הכי גדול שיש. הנחישות שלו באמת, בעקבות הפעילות הזאת, השתנתה ברמות קיצוניות ממש. וואי, איזה אורח! איך גדלת? מה? אורון, המדריך החברתי שליווה את יגל, הפתיע ובא לבקר. המדריך מתפקד כמו אח בוגר, והקשר המיוחד ביניהם נמשך, אף שאורון כבר לא בעמותה. יגל היה תלמיד בכיתה טיפולית, ושלחו לי רק תלמידים מכיתה רגילה. פתאום גיליתי שיש כיתה טיפולית בבית ספר. אז אמרתי, רגע, מה זה הכיתה הזאת? למה לא שלחתם לי אף אחד מהכיתה הזאת? אמרו לי, תשמע, זה כיתה טיפולית, הם לא צריכו להשתלב, ואני אמרתי, דווקא החבר'ה האלה, אני כן רוצה שיהיו אצלי. והלכתי ודיברתי עם הילדים. שם הכרתי את יגל, ואמרתי, הוא מתאים. הוא היה כוכב גדול, והוא היה ממש הדבק של הקבוצה, חבר של כולם, והשתלב חבל על הזמן. שירן מתחתנת וארז גם מגיע. עזוב שהם חברים וראו את התמונה הזאת, זה פדח אותה, אבל כי לא ככה גולשים. טיול ערך דבש, סוג של 3 שבועות, זה מה שאני יכול לצאת מפה בינתיים בלי שזה יפריע לאף אחד. לשמחתי אשתי במקום טבעת ושרשרת מעדיפה גלשן וחליפה, אז בשמחה אני האחרון שיגיד אנחנו יוצאים לטיול גלישה, צלילה, פנמה, ארז זה הבוס שלי וזה מסתדר. אבל לא מדברים על זה. כן. בבית אנחנו סוגרים את הפינות. בסופו של יום מרגיש שנתתי משהו מעצמי. נתתי לעוד כמה ילדים אולי דרך אחרת לראות את המציאות שבה הם נמצאים. פשוט זה גם לתקן את התקופה שלי בילדותי, אפשר להגיד את זה. כן? כן. אפשר להגיד שהרבה פעמים אני מבינה את אותם ילדים. כאילו, במה שמרגישים, במה שעובר עליהם, איך שמתפרקים בים שם, והתחושה שהם יוצאים אחרי זה. אחרי הפעילות. אני די מבינה אותם. לתעודת הבגרות שרוכשים בבית הספר של הים יש ערך רב. אפשר למצוא בכלים שילוו אותם במשך שנים. התמדה, ביטחון, התמודדות עם תסכולים, נחישות, ומעל הכל, הערכה ואמונת